שלום לכולם, פודקאסט, פרק רביעי. פודקאסט מכבי. פודקאסט מכבי, פרק רביעי או שלישי כבר? פרק שלישי. פרק שלישי, אני ואיתי פה בשבילכם. נדבר על כל מה שקורה בכדורגל הישראלי, על המחזורים שהיו, המחזורים שיהיו. נדבר גם על השופטים, נדבר גם על הקבוצות חיפה ומכבי. איתי, שתף אותנו. טוב, אתמול, הדרבי התל אביבי, המושמץ אפשר להגיד. אנחנו נדבר על השופטים, עדיין נגיע לשופטים, אבל בוא תגיד לנו תגיד לנו איך היה המשחק אתמול. אני באמת ראיתי את מכבי חיפה אתמול, ראיתי אתכם... אתה בטוח שראיתם את חיפה אתמול, או שכמות ההודעות שקיבלתי אתמול במהלך המשחק, אני הייתי בשוק. אני חשבתי אולי קרה משהו במשחק שלכם, פתאום אני מקבל, אני רואה שרוב אוהדי חיפה ראו אתמול את הדרבי. לא, יש לך טעות. יש הבדל של חצי שעה, שמכבי חיפה התחילה חצי שעה לפני, ואז במחצית ראיתי את זה, ונגמר המשחק, והמשכנו לראות את המשחק שלכם, זה הגיע דקה 70 ומשהו. אבל אני גם בדקתי את העניין הזה, וראיתי שתוך כדי המשחק, אבל לא משנה, אנחנו לא ניכנס לזה. אתמול היה משחק, שאני חייב להגיד לכם, המשחק, קודם כל, היה משחק מרתק, תסכים איתי. המשחק טורף, לפי מה מכבי התחילו מצוין, צמד, כולם חשבו שהולכים לפרק את הפועל, ואז משום מקום ספגנו 2 שערים, ואני חייב לציין שאם אנחנו ספגנו 2 שערים מקבוצה כמו הפועל, המצב שלנו לא טוב. אוקיי, נתחיל מזה, זה שאנחנו במקום הראשון, זה שאנחנו בפור 3 נקודות, הכל טוב, אבל צריך גם להגיד את האמת. והאמת היא שלמכבי, זה דברים שידענו מתחילת השנה. למכבי אין הגנה. יש לנו אותה הגנה כמו שהייתה בעונה שעברה, ואפילו נחלשנו מעונה שעברה. למה? כי היה לנו את השוער פרץ, שהיום אין לנו אותו, והיום הוא משנה בין מסקרפונה, לא, הוא מוסקרה, למשפטי. כל אחד נראה הוא עוזב, בגלל זה הוא לא משחק גם, לא? אני קיבלתי ידיעה מחבר בחול, שלפי פרסומים הוא הולך לעבור לקבוצה בקולומביה, שכבר רשמו שם בעיתונות בקולומביה שהוא כבר סגור שם. זאת אומרת, יש לכם מקום כבר לשתי זרים כרגע. אני לא מכיר את הידיעה הזאת פה בארץ, אני מכיר את הידיעה הזאת מחול, הוא הראה לי ממש כתבה של כתב שרושם שהוא בדרך לקבוצה הקולומביאנית, נסיונל משהו. אז זאת אולי הסיבה שהוא לא פותח, כי אחרת אני לא רואה סיבה אחרת למה הוא הפגין יכולת טובה, חוץ מהמשחק האחרון שלו. וחייב לציין שמשפטי לא נראה טוב בכלל. לא נראה טוב בכלל, אתמול ראיתי את הגולים. משפטי לא נראה טוב, אבל גם תסכים איתי שאי אפשר להפיל את הכל עליו. ההגנה של מכבי מאוד מאוד חלשה, חלשים מאוד. סבורית כבר עשה את שלו. לוקאסן, שחקן מאוד מאוד לא חכם. בלם לא חכם זה הדבר הכי מסוכן שיש לקבוצת כדורגל. למה? כי אם אתה אומר לי שזה חלוץ או שחקן התקפה, זה פחות רלוונטי. תשמע, אם יש לכם כרגע עכשיו מקום לשתי זרים, אני חושב שאתם חייבים קודם כל להביא בלם. בלם חד משמעית. אולי מקום ל3 זרים. אפילו אולי יכול להיות שיהיה מקום ל3 זרים, שזה עוד יותר. חלוץ, כמובן, אתם חייבים חלוץ. אתמול ראית שערן זהבי, אני חושב שכל האוהדים ירד להם הלב שם עם הפגיעה הזאת שנכנס בו אושבלוט. נכון, ואני, אם אתה זוכר, נכון. אז אני נותן לך רגע לפני זה, אני רוצה להגיד לך, תחשוב מצב עכשיו שחס ושלום זהבי נפצע, ואתה נשאר רק עם תורג'מן בלבד, אתם מכניסים פה לבעיה רצינית מאוד. תיכנס לכל הסרטונים שלי מתחילת השנה. אלה המילים שלי. שחייבים עוד חלוץ בסגל, ואנשים לא הבינו למה. אגב, אתמול ראיתם בבירור, מה שאני טוען כבר חצי שנה, שאמרתי, דור תורג'מן זה חלוץ 9. הוא לא יכול לשחק לא באגף שמאל, לא באגף ימין, הוא רק יכול להיות 9. והנה, אתמול קיבלתם תשובה מדוע. דור תורג'מן חייב לשחק למעלה, אני לא, תשמע, הוא גם טוב בכנף, לא אומר לך שלו, מכף שמאל הוא גם טוב, אבל זה לא מילסון, זה לא... אני אסביר לך את הבעייתיות באגף שמאל, אבל הוא חד מאוד למעלה. הוא עושה דברים מעניינים, הוא מגיע למצבים, הוא גורם למצבים, יש לו בעיה במסירה האחרונה. כי הוא חלוץ. הוא לא צריך את המסירה האחרונה, הוא צריך לתת את הכדור, והמסירה האחרונה הוא צריכה להיות ברשת. שהוא משחק באגף. זה דור תורג'מן. שהוא משחק באגף. הוא אמור יותר לבשל. וזה לא התפקיד שלו. כרגע הוא השחקן בעיניי, כרגע הוא השחקן בכושר הכי טוב אצלכם. הכי טוב אצלכם בכמה משחקים. אני מסכים לך שהוא השחקן אחד הכישרוניים בקבוצה, אבל אני חייב לציין שחקן שבאמת מעל כולם שקט, מופנם, גבי קניקובסקי. שחקן מצוין. פשוט, מתחילת העונה, הוא השחקן שגם מביא הרבה באישיות שלו, יש לו אישיות מדהימה. הוא צנוע, ענף כזה, באמת, עושה את העבודה בשקט. הוא לא מדבר יותר מדי, הוא לא רב. 10 קלאסי. שים לב כמה טעויות שיפוט היו אתמול נגדו, ולא שמעת ממנו מילה. אתה לא תראה ממנו מתחיל לבוא על השופט ולהתחיל זה, הוא לא אחד. זה פשוט מדהים לראות את הבחור הזה. בחור באמת. אני באמת, הוא מזכיר לי כאילו באופי שלו, הוא מזכיר לי את שרני עיני כזה. וגבי, תמשיך ככה, כל הכבוד, אנחנו אוהבים אותך.
תשמע, אבל חייב להגיד שאתמול, אם לא הייתה סדרה של קודם כל שיפוט מזעזע אתמול, אני אומר לך, אני הרבה זמן לא ראיתי שיפוט כל כך מזעזע. לייבה בתצוגה קטסטרופלית. היה צפוי, שברגע שמינו את לייבה... כשאני אומר את זה, אני לא בא בגלל שאני אוהד מכבי חיפה, אני אומר לך שזה היה לשני הצדדים, שתי הצדדים אתמול ספגו. מסכים איתך. באמת, טעויות שיפוט כאלה שזה פשוט דברים כבר, אז היה, יושבים אנשים שם בבר, יושבים השופטים האלה בבר, אתמול לצורך העניין זה היה אלי חכמון, יושב שם בבר, ובוא'נה, אתה רואה מול העיניים שלך דברים, שאיך יכול להיות שאתה לא, זה משהו כבר, באמת, שזה כבר הזיה, אני חושב שחייב למצוא פתרון לעניין הזה של השופטים, מה אתה חושב, עידן? אתמול היו הרבה רגעי מחלוקת, ואפשר גם לעבור אחד בזריזות, זה לא זה. הגול הראשון, הפנדל שכולם מדברים על לוקאסן, לוקאסן נגע בכדור, אבל אני מסכים איתכם שזה לא היה נראה טוב, שזה היה אולי משחק מסוכן. משחק גבוה. ואם הוא היה שורק על דבר כזה פנדל, אף אחד לא היה בא בטענות לשופט. אני מסכים איתכם. אבל מצד שני, אתם צריכים גם להיות פיירים עם עצמכם, כי הנגיעה הזאת, הוא נגע קודם בכדור. ואתמול, במשחק שלכם, של חיפה נגד סכנין, יצא לי לראות תקציר. וראיתי את פיינגולד, מגיע גם עוד פעם לכדור קודם כל, ואז מעיף לשחקן סכנין. פיינגולד לא עשה עבירה, הוא חטף את הכדור, והשחקן עם המהירות שלו נתקע לפיינגולד ברגל, זה בכלל לא דוגמה, לא אותה דוגמה בשום... אני לטעמי ראיתי אותו דבר, אפילו אולי יותר חמור, כי השחקן נפצע של סכנין, אבל לא משנה, בערך בברך זה היה, נכון שפיינגולד, הנה אני אומר לך, אני מאשר את הגול הזה, אבל אם אתה מאשר את הגול הזה, אתה צריך גם להגיד ביושר שזה לא פנדל. טוב, תהיו הגונים, ואם אתם טוענים שהיה פנדל של לוקאסן, אז היה עבירה של פיינגולד. עכשיו, הפנדל שנשרק אתמול למכבי, סבורית, עזבו אתכם, בואו, בינינו זה לא פנדל, אוקיי? אני לא מבין איך הוא לא הלך לבר וביקש לבדוק את זה. זה הצגה יותר של סבורית. נכון, הוא משך אותו, אבל יש את המשיכות האלה במשחק, אולי עשרות פעמים במשחק. זה מאבק לגיטימי. אני לא הייתי שורק על זה לפנדל. אבל, תסכים איתי איתי, בגול השני של הפועל, איך הם לא בדקו את זה בבר? אופסייד, חד משמעית. לא, איך לא בדקו את זה בבר? אני לא יודע, זה מה שאני אומר, משהו פה לא הגיוני, הרי אתם יושבים בבר, אתה רואה שהוא מתכופף, הוא בועט את הכדור, הוא בועט את הכדור, מיטשל הזה בועט כדור, ושחקן של הפועל תל אביב ראש בלוט עם אותו, מתכופף, הוא נמצא באימא של הנבדל. התפקיד אבל של שופטי עבר, לא רואים. זה התפקיד של שופטי עבר, לבדוק כל גול אם הוא מאושר, והם לא עשו את זה. פשוט אז כי אי אפשר לפסס את הדבר הזה. תוסיף לזה את האדום שדור פרץ היה חייב לקבל עם הדריכה, כן בכוונה, אני שומע כל מיני טענות שזה לא היה בכוונה. למה אתה חושב, רגע, למה אתה חושב שזה היה בכוונה? בכדורגל אין דבר כזה כוונה בשיפוט, אתה מבין? כי אם אני אתן לך דוגמה, לצורך העניין, יבטו עכשיו בעיטה, נגע לשחקן בטעות, לא בכוונה, נגע לו ביד. מסכים איתך. מסכים איתך לחלוטין, אבל יש חוק, רגע, אבל יש חוק. גם אושבלוט, על עבירה לרן זהבי חד משמעית היה חייב לקבל. בוא נלך לדור פרץ, העבירה של דור פרץ, יש חוק בכדורגל, אני לא יודע אם אתה יודע, גם אם יש דריכה, זה לא אדום ישיר, למה? תלוי איפה זה היה גבוה, זה היה נמוך, הרגל של איינבידר הייתה על הדשא, זאת אומרת זה היה נמוך. אבל, אני רוצה... לא, מה זאת אומרת? זה היה מעל, יש חוק, אתה לא יכול לעבור מעל החוק, מעל כף הרגל. אבל הרגל שלו הייתה על הדשא. מגן עצם, מעל המגן עצם נגמר, זה אדום. זה נכון, אבל על הדשא זה לא. אם אתה טוען, אתה יודע מה? אני זורם איתך. בוא נגיד הגיע אדום לדור פרץ. מחזור שני, מועדון ספורט חיפה נגד הפועל ירושלים. מכבי חיפה, נו. אדון סק. נותן לאשכים של שחקן הפועל ירושלים. מסכים, היה צריך להיות פנדל. צריך להיות אדום. יפה, אבל אתם באותו רגע אמרתם שזה לא אדום. חיפה, אז אני בא... אמרתם שזה לא אדום, אז תהיו צבועים. בוא נעצור את כל הוויכוח על השופטים. יופי. יש לנו... קודם כל בוא נדבר גם על מכבי חיפה. אתמול מכבי חיפה פגשה את בני סכנין. לא ראיתי את המשחק, אני חייב לציין, לא ראיתי את המשחק, ראיתי רק תקציר. מכבי חיפה הגיעה לטיול, פשוט טיול. קודם כל, צריך לציין, המשחק פחות טוב של מכבי חיפה, היא לא כל כך שכנעה, אבל עדיין לנצח 3-0 כזה קליל שם, במשחק במגרש כל כך קשה, באמת להוריד את הכובע בפני מסיידגו באמת מראה שהוא שולט על הקבוצה, הוא פשוט שולט על הקבוצה, לא משנה מי פצוע, לא פצוע, כן חילופים, לא חילופים, כן חסרים, לא חוסרים, כן רפאלוב, לא רפאלוב, סק אפריקה, לא מעניין אותו כלום, אתה רואה שהוא מצליח לעשות במכבי חיפה דברים שבאמת פלא, אוקיי, הוא לקח את פיינגולד, שזה שחקן ילד, שבכלל תחילת העונה, הוא לא היה בשום תוכניות, הוא היה אמור להיות מגן שלישי. זאת אומרת, היה לך את קנדיל, סטונגרן, פתאום אתה רואה את פיינגולד. בוא נראה איזה חתיכת שחקן גדל לנו. צורת המשחק עם דין דוד ועם פיירו, זה שתי קבוצות שונות לגמרי. דין דוד, אתה רואה מכבי חיפה שוטפת את המגרש,
מכבי חיפה רצה, מכבי חיפה משחקת, מגיעה להמון מצבים, אתה רואה שדין דוד, שחקן שרץ לעומק, שחקן טכני, איזה מעבר הוא עשה שם, הוא עבר שחקן, זה דבר שפיירו בחיים לא יכול לעשות, פיירו לא יכול לעשות דברים כאלה, ואני חושב שמי שדין דוד נכנס כבר, שזה היה במשחק העונה, אתה רואה שיפור מצוין מכבי חיפה, דורס את היריבות שלה, 5-0 מכבי פתח תקווה, 3-0 את סכנין, הצלחנו גם אתכם. זאת אומרת, מכבי חיפה עם דין דוד נראית הרבה יותר טוב, אני מאוד מאוד מקווה שמסיידגו ימשיך בקו הזה של דין דוד. דיברנו על זה בפרק 2, אני לא טועה, ואמרתי לך שהחסרונו של פיירו זה לטובתכם, והנה, אתה רואה את התוצרת, בדיוק מה שאמרתי, אחד לאחד. דין דוד שחקן יותר מגוון, יותר טכני, יודע למה שחקנים דברים שפיירו לא יודע לעשות, ובוא נודע על האמת. אם פיירו אתמול היה משחק ולא דין דוד, אני לא בטוח שאתם מנצחים. אני גם מסכים איתך. אני לא בטוח, אולי אתם מנצחים, אבל דחוק. יכול להיות, כן, זה עולם אחר לגמרי. אתה רואה דין דוד, איך הוא רץ, איך הוא משחק לעומק, איזה תנועות הוא עושה, הוא אתמול יכל לסיים 3-4 שעות. פיירו היה תוקע לך את המשחק. פיירו אולי מתאים למשחקים מסוימים, מול קבוצות מסוימות. לא, מרבית קבוצות הליגה הוא לא מתאים. אתה יודע מה, אני גם אפילו, האם אני היה לי דעה שאני חושב שפיירו צריך לשחק ביחד עם דין דוד, למרות שאני גם אוהב את זה, אני חושב שעדיף שלו, עדיף שלהמשיך בקו הזה של איך שהוא שיחק אתמול ואיך הוא שיחק ביום נגד פתח תקווה. זה היה נראה פשוט פנטסטי, מכבי חיפה שוטף את המגרש, ודין דוד חייב להמשיך אפילו שפיירו חוזר, ואני יודע שמסאי מאוד מאוד אוהב את פיירו, הוא הפייבוריט שלו, אני מקווה שמסאי פותח את העליהם ורואה שבואנה כבר דין דוד עם 7 שערים, כבר עם 7 שערים דין דוד. כן, כן. טוב, אתה רוצה שנדבר על הרכש בינואר עכשיו, כי אתם רוצים להביא, ממכבי הולכים להביא. יש איזה מישהו על הקנה ליאנקל או שהוא... תשמע, אני אגיד לך מה, עכשיו כרגע לסובוי יש בעיה רצינית איתו מאוד עם כל העניין של להעביר כסף לרוסיה בעקבות כל המלחמה וכל הברדק שקורה שם, וכרגע הוא חזר, אתמול הוא חזר לארץ שלו, הוא חזר לשם, הוא נוסע למחנה אימונים בקטר, למחנה אימונים בקטר עם דינמו מוסקבה, אבל מכבי חיפה עוד לא אמרה נואש בנושא הזה, עדיין יש אופציה שהוא כן יגיע, אבל כרגע זה בסימן שלה. אני לא אוהב את כל הדבר הלעיסה הזאת של שחקנים, זה מזכיר לי מאוד את מה שקרה בתחילת העונה עם השוער, אתה זוכר מה שקרה עם השוער בתחילת העונה? פאקסטר, שחיפה משכו ומשכו ומשכו, בסוף אכלו, אתה יודע מה? אז אני מאוד מקווה שחיפה ימשיכו הלאה בנושא הזה, כי לחתוך את זה, מפה לפה, אבל איתה יש פה סוגיה שהדבר הכי זה, שרון שרי. שרון שרי, זה סימן שלנו מאוד גדול. המנהיג שלכם, הסבל שלכם. היום יצאה ידיעה ששרון שרי ככל הנראה יעזור, וכנראה כי דרבה, כמו שאתה אומר, על חשבונו. זה הכניס אותי היום לדיכאון, באמת. שרון שרי זה פשוט סמל. זה לא עוד שחקן בחיפה, זה מכה אנושה שלדעתי, רק לדעתי כמובן, זה מכה שתכריע את הגבורה של העונה. בעיניי הוא השחקן שעשה את המעבר ממכבי חיפה בינונית של בלבול כזה, שמתחרה קצת נגד מכבי תל אביב, למכבי חיפה אלופה 3 שנים בליגת אלופות באירופה. שרון שרי זה סמל ההצלחה המודרנית של מכבי חיפה בתקופה האחרונה. אז אתם כנראה מאבדים אותו, ומי שבא על מקומו זה בעצם גדי קינדה. כנראה, אז עכשיו אנחנו מבינים, עושים 1 ועוד 1 זה 2, כנראה שלא סתם חיפה נלחמו על קינדה בכל הכוח ובסוף הביאו אותו, כנראה שקינדה הגיע על הנעליים של שרי, אני לא חושב שהוא יכול למלא את הנעליים של שרי, לא קשה מאוד להיכנס לנעליים, זה נעליים יותר מדי גדולות עידן, אבל יש לכם עוד רכש עכשיו, ראיתי תומר חמד. תומר חמד, אני פחות אוהב את הרכש הזה, אני אגיד את האמת, אני יותר חשבתי על שחקנים צעירים שלחשוב, אתה יודע, לחשוב קדימה. אני מדמון. כולם יודעים מה אני חושב על מדמון. כולם רוצים את מדמון. אני חושב שמכבי חיפה צריכה לחשוב קדימה, לחשוב על העתיד, 3, 4, 5 שנים קדימה, ולא לחשוב על הכאן ועכשיו, אני לא אוהב את המחשבה הזאת. להביא תומר חמד בעיניי זה סוג של פלסטר כזה, של עוד חלוץ בסגל, אתה מבין? אבל לא יודע, זה מחשבה שגל. הוא צדיק, כמו שהיה בעונה שעברה, הוא קוויצה כזה, אתה יודע. כן, בן סער כזה. כן, בדיוק. אני פחות אוהב את זה. מה שרגע לפני זה, יש לנו עוד הרבה, אני רוצה לדבר על העניין של, קודם כל בקישור. מכבי חיפה חסר להם קשר אחורי. עכשיו, בגלל שג'אבר נפצע. ג'אבר נפצע, וגם בלי שום קשר לג'אבר, עוד לפני ג'אבר, אני חושב שמכבי חיפה חייבת להביא קשר אחורי. אני מאוד מקווה שעסקת אזולאי עם נתניה תצא לפועל, כי זה באמת משהו שחיפה חייבת להביא. תוסיף לזה עכשיו שאם שרי, במקרה שבאמת שרי יעזוב אותנו, אז מכבי חיפה תצטרך להביא עוד איזה קשר איכותי. זה בגדול, אני לא חושב שמכבי חיפה צריכה יותר מזה. מביאה את תומר חמד, שבסדר, אין מה לעשות, זה הפלסטר שלנו כרגע, וזה בגדול, זה מה שמכבי חיפה צריכה. טוב, בוא נעבור למועדון שלי. כן. ככה, מכבי, פרסום ראשון,
לפני יומיים פרסמתי לכם עדן קרצב, סיכם את נער במכבי ויחתום. היום אנחנו ביום חמישי, יחתום הערב במכבי, אני מקווה שמחר תצא הודעה רשמית, אולי עוד הערב. יכול להיות שכבר הערב. כן, יכול להיות כבר הערב. אני חושב שלא צריך להיות בעיה שם. עדן קרצב יגיע בהשאלה, כנראה במכבי. בסוף השנה הוא יהיה אופציה לרכוש אותו. לגבי יחזקאל, שגיב יחזקאל, אני פרסמתי לראשונה פרסום שמכבי תקלוט אותו בארץ, היא הקבוצה שתרצה את יחזקאל, והרבה רימו גבה, איך יכול להיות, עידן, למה אתה אומר סתם, הוא לא יכול לחתום בקבוצה שלישית. הרי הוא נצפה יושב ביציע של באר שבע, מקבל מחיאות כפיים. אבל אנשים אולי לא יודעים, אבל כבר בתחילת הקיץ מכבי מאוד מאוד רצתה את יחזקאל, ואני גם דיווחתי את זה אצלי בפרטי, לכולם, כולם ידעו, מכבי במרדף אחרי יחזקאל, פשוט אלונה לא רצה לשחרר אותו למכבי, ובצדק מבחינתה, כי היא מתמודדת איתנו על האליפות, והיא לא רוצה לשחרר שחקן שעובר שוויון לקבוצה שמתחרה איתה, וזה לגיטימי. אני יכול להגיד לכם שיחזקאל מאוד מאוד רצה להגיע למכבי בתחילת הקיץ, מאוד, ובסופו של דבר, כפי שאתם יודעים, עבר לטורקיה, וקרה מה שקרה בטורקיה. אגב, שפו לשגיב יחזקאל על כל מה שעשית בטורקיה. שפו, באמת שפו, כל גבר של החיים. והעלית את המניות שלך, אם הם היו לפני זה, היית בשיא שלך. גבר רצח. כי הקדנציה הראשונה שלך, תסכימו איתי, היא לא הייתה מרשימה של יחזקאל, ג'ורדי קרויף הביא אותו בקדנציה הראשונה. עשית שדרוג. אתה יודע מה, אני רוצה להגיד לך משהו. מקצועי ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות לשחקן. נכון. העלית את הרמה שלך, שחקן פנומנלי, משתפר עם הזמן, משתפר. ללא ספק סוגר לנו את אגף אני רוצה להגיד לך משהו. אגב, רגע, יכול לשחק גם כמגן ימני וגם כקיצוני ימני. הוא יכול לשחק גם קיצוני, יכול לשחק גם חלוץ בעיניי. וזה רכש מצוין למכבי. אני לא מבין, אבל לא מבין, מכבי חיפה, שמכבי חיפה חייבת להתמודד על השחקנים הישראלים הכי טובים. איך מכבי חיפה לא בתמונה של יחזקאל? זה הורג אותי, איך יכול להיות? תראה, אתם אחרי שהבאתם את קני סייף, והבאתם לא אכפת לי, אני רוצה את שיטת ג'ורדי. דיברנו כבר בעבר על שיטת ג'ורדי. אתם לא ג'ורדי, אתה זוכר את שיטת ג'ורדי, אבל מכבי חיפה צריכה, כן יש להם את הכסף, זה דבר ראשון. לא, יש לכם את הכסף עד גבול מסוים. אתם לא יכולים לשלם ליחזקאל 600,000 דולר. חייבת להתמודד. קודם כל אתם לא תשלמו לו 600,000 דולר, אני אומר לך בוודאות. הסכומים קרובים לשם. הסכומים 400, אולי 450, לא מאמין יותר. שם סכומים קרובים ל-450-500,000. כן, זה הסכומים. מכבי חיפה יכולה לשלם את זה חופשי. אין לה בעיה, אל תשכח שגם דיה סבא כבר כנראה, ככל הנראה, ישתחררו מהחוזה שלו. הוא ימצא קבוצה בסופו של דבר, הוא ימצא קבוצה הבחור הזה. זה פחות מעניין השכר עכשיו. בוא נדבר מקצועית, אתה אומר למה זה. במקום מי היית מביא את אין במקום, זה חלק. אתה רוצה להביא את יחזקאל שהוא בעצם יושב לך על הספסל. עוד פעם הוויכוח הזה, אני אסביר לך עוד פעם משהו, אחת ולתמיד תבין. קבוצה חייבת שיהיה לה תחרות. על כל עמדה אני רוצה שתי שחקנים באותו רמה. גם אני רוצה. אוקיי? גם אני רוצה. תחרות משפרת את השחקנים, ואתה רואה את זה. חייב סגל רחב בקבוצה, ויש פציעות, ויש משחק. יש לך עונה שלמה עם גביע המדינה ואירופה וכו', וגביע טוטו ולא יודע מה. וקבוצה חייבת שיהיה לה סגל רחב. קבוצה שרוצה להתמודד לאליפות. אבל אתה חייב ושחקן כמו יחזקאל על המדף, מכבי חיפה חייבת להיות בתמונה. אבל אתה חייב איזון בקבוצה. אתה לא יכול שעל כל עמדה יהיו לך שתיים באותה רמה. אתה לא יכול. כן יכול, כן יכול. כי אם עכשיו אתה תביא את יחזקאל אליך לקבוצה, אז חלילי יקבל פחות דקות. חלילי לא יהיה... חלילי שזה השחקן, עד עכשיו שחקן העונה שלכם. השחקן הכי טוב ישחק. יפה. מי שהכי טוב ישחק. יפה, אז אתה מביא בעצם שני שחקנים, גם את יחזקאל, ויש לך גם את חלילי על אותה עמדה, ואתה אומר, רגע, אני כמו משחק ישבש ביניהם. זה לא עובד ככה. אתה יכול להביא עוד שחקן איכותי. אוקיי, ולסובוי, נגיד, לוותר על הסובוי. אתה יכול להביא. רגע, אני אתן לך עכשיו פתרון. רגע, אתה יכול להביא עוד שחקן רכש לאגף ימין, אבל הוא לא יהיה טלנט, אוקיי? שלא יהיה, הוא רק יתחיל את הפריצה. קודם כל אנחנו לא רוצים בינוניים. כדי שיהיה תחרות, אין בעיה. אני לא רוצה בינוניים. אם שחקן הוא לא באיכות גבוהה מאוד, שלא יגיע למכבי. אז אני חושב, בפן המקצועי, שזה יכול לסבך רק אתכם בחדר הלבשה, זה יכול לעשות לא טוב, בזה אם שחקן כמו יחזקאל יבוא וישב על הספסל כאשר הוא רואה את הילד. אתה אומר את זה כאילו שאתם בני ריינה, למה אצלכם אין דוידה, אין קיקו, אין מילסון, אין זהבי, אין דור תורג'מן. לא, אתם לא פחות מאיתנו אם לא יותר. אני לא מסכים איתך. דבר שני, אני אגיד לך עוד משהו, שנייה, אני אגיד לך עוד משהו, כן? לגבי יחזקאל. יחזקאל, אל תשכח שהוא יכול לשחק גם, כמו שאמרת, הוא יכול לשחק קיצוני, והוא יכול לשחק גם מגן, נכון? יפה. מכבי חיפה רצתה להביא את לסבוי, נכון? לא מסתדר, רצתה לשלם עליו 1.3 מיליון יורו. אז אני אומר מכבי חיפה, יש לכם יחזקאל בחינם, כן?
תנו לו חוזה, כמו שצריך, כמו שאמרת, 450-500 יורו, הוא בא עם הכרטיס שלו בידיים, מה יותר טוב מזה? לא רוצים לסבוי, לא רוצים יחזקאל. חיפה חייבת להיכנס לתמונה של יחזקאל חד משמעית. חייבת. לא הגיוני שחיפה לא בתחרות הזאת. די, למה אתם חיים בסרט של כל שחקן שאתם רוצים הוא יבוא אליכם? מה, בגלל שהלך לכם... לא אומר שחיים בסרט, אבל אני אומר שלפחות להתמודד. זה נראה בהצד כאילו... אתם אלה שקובעים לאיפה שחקן זה יבוא, איפה זה... לא, ככה זה נראה. כי עושה רושם שאוהדי חיפה תמיד גם מדברים, תראה, רפאלוב בחר בכם. קודם כל בוא ניתן לך עובדות. רפאלוב בחר בכם כי הוא גדל אצלכם. זה דבר ראשון. זה כמו שזהבי בחר בנו, כי הוא אומנם לא גדל אצלנו. צ'יבוטה גדל אצלכם ובחר בנו. לא. אתם בלבט... צ'יבוטה בחר בכם כי אתם הייתם מוכנים להוציא עליו €1,000,000, שהיה גם דיה סבא בחר שזה היה הקיצה, נכון, דיה סבא זה נכון, קינדה בחר בנו, בין שתי הקבוצות. זאת אומרת, יש פה מגמה, שהמגמה הזאת, זה כן מה שאתה אומר, שחקנים מעדיפים להגיע למכבי חיפה. רגע, ודור פרץ, למה הוא הגיע למכבי ולא אצלכם? למה דור פרץ הגיע אלינו ולא אליכם? דור פרץ, אתה לא... למה יונתן כהן הגיע אותנו ולא אליכם? די, אל תשווה דור פרץ, זה שחקן, זה כמו תגיד נטע לביא יבוא אליכם, זה לא יקרה דבר כזה, לא יקרה בחיים. הכל יכול לקרות, תתפלא, הכל בכדורגל, הכל יכול להיות. הכל יכול להיות בכדורגל. ירד, לא יודע מי מהשמיים, לא יקרה. הכל יכול לקרות בכדורגל, תאמין לי, הכל יכול... ואם כבר מדברים על נטע לביא. אני מסכים איתך שנטע לביא אולי ספציפית לא, אבל שחקנים, כמו בעבר, אני אתן לך דוגמה לשחקן שכן יכול לעשות את המעבר, כמו שון וייסמן למשל. שון וייסמן, שגדל אצלכם, כן יכול לבוא למכבי, ואפילו אני אגיד לך יותר מזה, הוא ישמח לבוא למכבי. לא, אני לא מסכים איתך. שון וייסמן, העדיפות הראשונה שלו תהיה בקבוצה שהוא גדל בה, ולהזכיר לך לפני שהוא יצא לאוסטריה, הוא היה שחקן הרכב, חיפה רצתה להחתים אותו, הוא היה שם, הוא רצה לצאת לאירופה, יצא. הוא לא הצליח בחיפה. בקצה הספסל הוא היה מתוסכל, ולכן גם הוא יצא לחו"ל. הוא היה מתוסכל. יש עובדות. הוא בעונה, הוא יצא בעונה האחרונה, שבלבול היה, והוא קבע שימן אותו 8 או 10 שערים. הוא מי שבלבול קיבל את התפקיד, הוא נכנס לעניינים חזק מאוד, וראינו מי זה שון וייסמן, חתיכת שחקן, והלוואי וחיפה היו יכולים להביא אותו, אבל כנראה שזה משהו בלתי אפשרי, הוא גם לא רוצה, הבנתי, להגיע לארץ, הוא רוצה להמשיך למצות את האופציות שלו באירופה. טוב, בוא נמשיך הלאה. אז אמרנו, סוגיית יחזקאל, מחכים מכבי, גורמים במכבי, בכירים מאוד, שמתעסקים בכל האישורים עם פיפ"א. לוחצים מאוד, אני יכול להגיד לכם שיש מאמצים כבירים להחתים את יחזקאל, וכמובן אם יחזקאל בסופו של דבר לא יקבל את האישור שלו מפיפ"א, הוא יחזור לבאר שבע, או שימצאו לו קבוצה בבלגיה. לגבי מסקרפונה, מה בסוף? הוא יישאר או לא יישאר? בעצם רגע, אמרתי טעות, עכשיו אמרתי שהוא ישחק בבלגיה, הוא לא יכול, אם הוא לא מקבל אישור, הוא לא יכול לשחק גם בבלגיה. זה או באר שבע, או כלום. או לחזור לטורקים, שהוא לא יכול לחזור. הוא לא יכול לטורקים. מה אמרת? טוב, יש לכם גם את מסקרפונה שמשתחרר, ואז יש לכם מקום לשני זרים בעצם, מסון הזה. אז אמרתי, לגבי מסקרפונה, הלא מוזכרה, יש דיווח מעיתונאים בקולומביה, שהוא כבר, אוטוטו כבר שם. כאילו, ממש המשפטים לא סתם הוא לא משחק. הוא בא לעזור לנו, לשמור על השער, דברים כאלה. אתם חייבים שוער בעיניי. אני לא מכיר את זה מהארץ, את הדיווחים האלה רק מחו"ל. דניאל טננבאום, למה החתמתם אותו? אני לא מבין. כדי שיש שוער שני עכשיו למשפט. אבל איפה הוא? גם לא מקבל הזדמנויות? בוא נדבר, תכלס, מה מכבי צריכה לעשות? מכבי צריכה להביא לפחות שני שחקני הגנה, שני בלמים. שתי בלמים? שני בלמים. מה עם מגן ימני מחליף? וכמובן בתור אוהד שרואה אותם, גם קשר 10 היא צריכה, וכמובן חלוץ. מעניין מאוד. אבל אי אפשר לקבל את כל ההוגה השלמה, אז אני הייתי מסתפק בבלם, קשר 10 וחלוץ. מה עם מגן ימני מחליף? אין לכם. מגן ימני, ברגע שיחזקאל מגיע, יש לך מגן ימני מחליף. אוקיי. לפי השמות שיש בישראלים, כמובן יש את אלעד מדמון כחלוץ, שאני הייתי מאוד רוצה שישחק במכבי, הוא שווה את ה2 מיליון יורו גם לעתיד. אלעד מדמון למכבי חיפה. אפשר למכור אותו בהרבה מאוד כסף אחרי זה. שחקן מהיר, זריז, פעלתן. דין דוד המשודרג. חכם מאוד, שחקן מאוד חכם שיודע איפה להתמצא ברחבה, וזה מאוד מאוד חשוב. אתה יודע משהו, אני רוצה להגיד לך את החלום הרטוב שלי. החלום הרטוב שלי. מה, אתה רוצה לתת לי את הרכב חלומות שלך? לא, אני אתן לך את החלום הרטוב שלי, אני חושב שמי שתחתים את השחקן הזה שאני הולך להגיד לך, אני חושב שזה... רותם חתואל. יפה. אבל אתה יודע כמה סרטונים אלה. יש לו סעיף יציאה של 4 מיליון יורו, אתה יודע את זה? אני מכיר משהו אחר. אני ככה שמעתי, ראיתי, לא יודע איפה. לא, אני מכיר משהו אחר, אני יודע... אני מכבי חיפה, אני מפעיל את הסעיף הזה. זה שחקן, שאם אתה מביא אותו... 4 מיליון הלכת רחוק.
אני לא מכיר סעיף כזה. זה השחקן שאני הכי אוהב בליגת העל. לא, אני לא מכיר סעיף כזה, אני אומר לך את האמת. אני רק יודע שהשחקן הזה מקבל משכורת חייל. רבותיי. מי? רותם חתואל. לא, הוא העריך חוזה חדש תגיד לי, מה אתה מסתלבט? מה יש לך אתה? מה אתה רציני? בחיים לא. הוא העריך חוזה חדש לא מזמן. מה קרה לך? הוא מרוויח 400,000 יורו, 350,000 יורו. הוא המרוויח הבכיר בבאר שבע, אם אני לא טועה. תבדוק את זה. הוא בגדול, איתי. אנחנו נבדוק את זה. איתי, רותם חתואל מרוויח משכורת חייל. סמוך על המקורות שלי. מה יש לך, איך הוא עושה חמצון בשיער? זה לא יספיק לו. תסמוך על המקורות שלי, הוא גם לא יעריך. הוא העריך חוזה בבאר שבע, בוא נבדוק. הוא מרוויח כ-120,000 דולר בעונה ברוטו. אתה שומע מה אני אומר לך? כנס רגע. 120,000 דולר ברוטו. ואני אומר לך, איתי, העונה הבאה זה העונת חוזה שלו, כאילו, העונה האחרונה שהוא זה. וצפה לדעתי, בסוף העונה הזאת. אני אומר כזה דבר. אני אומר רותם חתואל לא יישאר בארץ בעונה הבאה. קבוצה. הנה, תרשום הצהרה, רותם חתואל לא יהיה פה בארץ בעונה הבאה. קודם כל בוא נגיד ככה, אתה רואה את הפועל באר שבע לפני רותם חתואל שחזר מהפציעה, ואחרי רותם חתואל. אם אני לא טועה עם 6 משחקים ניצחונות ברצף. בוא נזה חתיכת שחקן משפיע, זה שחקן שהוא יכול להפוך אותך מקבוצה מדשדשת לקבוצה שרצה לאליפות. ואני אומר לך שאם מכבי חיפה או סלש מכבי תל אביב תחתים את השחקן הזה, אוקיי, ותתאבד עליו, אני חושב שהוא שווה את 4 מיליון יורו, אוקיי? אני אגיד לך למה, כי זה שחקן שייתן לך אליפויות 3-4 שנים קדימה, זה אקס פקטור, זה סוג של אצילי, זה מאותו חומר הוא קורץ, זה שחקן כוכב, ואני אומר לך, כי, תשמע, קודם כל, אלונה רואים שאלונה הורידה הילוך, זה כבר עובדה, אלונה הורידה הילוך, היא כבר לא נמצאת בתחרות הזאת של מיץ' ויאנקלה שחר, היא לא נמצאת בסכומים האלה, זה לא מה שהיה בעבר, שאלונה הייתה מתנפלת על כל שחקן, אתה זוכר? היא כבר לא שמה, היא כבר לא במשחק הזה, היום יש מכבי חיפה, מכבי תל אביב, ואני חושב שכן אפשר להוציא את רותם חתואל למכבי חיפה בסכומים הנכונים. בוא נודה את האמת, רותם חתואל היום זה השחקן הישראלי הכי טוב בליגת העל. הכי טוב. הכי טוב, הוא שובר שוויון, וחייבים, האם אני עכשיו הג'נרל מנג'ר של מכבי, הדבר הראשון שאני נכנס לתפקיד מעבר לסטויאנוב, שאתם יודעים כמה אני אוהב אותו, רותם חתואל זה השחקן הראשון שאני מציב לרכוש אותו, ואתה יודע מה? בכל סכום. 4 מיליון יורו משלם, איך אני איתך? באהבה, כי גם אני יודע שעוד שנה, שנתיים אני אמכור אותו ב5 ו6 מיליון, וגם הוא יביא את התוצרת שאני צריך עכשיו. קודם כל הוא יחזיר את הכסף מהר. מכבי צריכה לחשוב על העתיד, תמיד אני אומר רכש, זה לא רק לעכשיו לקחת אליפות, זה לא עוד שנה, שנתיים, 3, ורותם חתואל הוא שובר שוויון לליגה שלנו, שובר אימא של השוויון. הוא מזכיר לי בזמנו שהבאנו את אלי רנטה, הוא על אותו סגנון שלו, שחקן שפלטן, שחקן טכני, מצוין, שחק לעומק, יודע גם למסור, יודע לכבוש, סקורר, מה עוד אפשר לבקש? ישראלי, צעיר, אחלה שחקן, וזה שחקן לדעתי, מספר אחד היום בישראל, וצריך... הקבוצה שתביא אותו, אני אומר לך שזה יהיה האפקט כאילו, אם מכבי חיפה תביא אותו, אני חושב שזה עוד 3-4 שנים אליפויות קדימה. שחקן, ככה אני חושב, אני כמעט בטוח בזה. טוב, בוא נתקדם. למרות שזה בגדר חלום, זה לא יקרה, כן, אבל... בוא נתקדם, עוד רכש שהייתי רוצה לראות. אמרנו אלעד מדמון כמובן, אמרנו קרצב שמגיע, יחזקאל ואיתן אזולאי. איתן אזולאי, אתם פחות מעוניינים שם, אני יודע שמכבי חיפה חזק מאוד שם בתמונה. אבל אני יכול להגיד לך... למרות שיצאה הודעה היום מנתניה, לא יודע אם זה הודעה, יותר דיווח. שהוא ימחר רק לחו"ל. לא, שנתניה אומרת שלא משחררת אף שחקן בינואר. שזה משהו שאני מאוד מקווה שמכבי חיפה לא עוד פעם תביא לנו בינוניים, לא תתפשר לי על איזה בינוני, הבנתי שיש דיבור על פרדה מהפועל ירושלים, שהוא בסדר גמור, שחקן עם פוטנציאל, אבל זה לא אזולאי, אני מקווה שחיפה לא יתפשרו שם בדבר הזה, ומכבי חיפה חייבת להתנפל ולהתאבד על אזולאי, כי אין לה משהו אחר כרגע, במיוחד שכרגע שרי עוזב, שור באפריקה, ג'אבר פצוע, אז מה? זה צריך לשלם, יש מאמן חדש בשם גיא צרפתי, שעושה כבר... לדעתי, המאמן הכי טוב בליגת העל. 5 ניצחונות מ6 המאמן הכי טוב בליגת העל. ושים לב, הוא נותן את קדמת הבמה למקסים פלקוצ'נקו, שהיה לא נספר אצל המאמן הקודם, והוא נותן לו את המושכות, שהוא איכשהו על העמדה של איתן אזולאי, שאומנם פצוע, אבל אני קורא לזה פציעה, שרוצים שאולי הוא יהיה פצוע, כי אם היו תלויים בו, כמו שהיו תלויים לפני בו, של גיא צרפתי, אולי עושים מאמצים יותר גברים כדי להחזיר אותו לאחר. אני לא בטוח שזה העניין. יכול להיות שיש כבר הסכם עם קבוצה מחו"ל. לא, אתה יודע מה יכול להיות? אני אתן לך מה יכול להיות. יכול להיות שחיפה, נתניה מחכה למשחק נגד חיפה, שיגמר, ואז... גם יכול להיות. זה גם אופציה. זה גם יכול להיות.
אבל בוא נגיד ככה, הקבוצה שתיקח את איתן אזולאי, תהנה ממנו, אבל גם זה יעלה לה הרבה כסף. סגל הוא לא פרייר. מינימום עסקה שם זה 1.5 מיליון יורו, עם עסקה של החלפה שיבלי אצלכם, הוא מאוד מעוניין, אני יודע. גם אצלנו הוא רצה את עידו שחר, אבל אפשר להביא לו גם את אבו פרחי. בקיצור, יש שם הרבה... בקיצור, הינואר הזה, זה ינואר אחד המעניינים. זה ינואר שיכריע אליפות. ינואר שיכריע את האליפות, לדעתי. לא ספק בכלל. הקבוצה שתצליח, מקווה שאלברמן יתקן את הטעויות של תחילת הקיץ. כל הטעויות האפשריות הוא עשה. איתי, בוא נדבר על המחזור הבא. מכבי בחוץ נגד הפועל פתח תקווה. אתם בבית נגד מכבי נתניה. משחק לא פשוט בכלל. מחזור קשה מאוד למכבי חיפה. גיא צרפתי חוזר לסמי עופר. פיקנטי מאוד, הוא מכיר אתכם טוב. הוא מכיר אתכם מצוין. הוא מכיר כל נקודת תורפה שיש בקבוצה שלכם, ועל זה הוא ישחק. עדיין זה לא אומר שזה מה שיעזור לו, כי שהסגלים פה זה... לא אומר כלום, אבל אם יש פה מקום להפתעה בזה, אני רואה את ההפתעה הזאת קורית פה אני חושב שמכבי חיפה בסמי עופר, אף אחד לא יכול לעשות שם צרות. מכבי חיפה עם כל הווייבים... זה להיות שחצן הקהל והווייבים... תשמע, יש עובדות בשטח, שנה שעברה אחי 97% אצלך, אם אני לא טועה. כל העונה ניצחנו משחק אחד תיקו עם ריינה, שגם הם צריכים לצח. אז מה עם התיקו ששחקים השנה? בסדר, השנה זה התחיל קצת מקרטע, אבל איך שמכבי חיפה נראית בתקופה האחרונה, וכל השינויים שדגו עשה, וכל הווייב הזה שנוצר, והמומנטום שנמצאת בו מכבי חיפה, אני לא רואה את נתניה יכולה לעשות שם משהו, עם כל הכבוד לצרפתי. אז יש לי סקופ, יש לי בשבילכם סקופ. אני חושב שהמשחק הקרוב, אתם לא תנצחו את נתניה. ופה בעצם נתחיל רגעי המשבר שלכם. זאת דעתי בכל אופן. אל תמציא לנו משברים. אתם תיכנסו למין מערבולת, כמו שעשיתם תקופה כמה 4 ניצחונות רצוף. אני אגיד לך מה, אני מאוד מקווה שמסי ימשיך באותו שיטה, כמו שאמרתי מקודם, ימשיך עם דין דוד בחוד. אני מאוד מקווה שהוא לא ישים לי פיירו פתאום בחוד, כי זה ישנה פשוט כל המשחק של מכבי חיפה, למרות שפיירו כן מתאים למשחק בסגנון הזה, מכיוון שנתניה קבוצה שלוחצת גבוה, מכבי חיפה כן צריכה איזה קרנף למעלה, כי הרי איך אתה משתחרר מלחץ גבוה, אתה מרים כדורים לכיוון החלוצים, משחק כאילו אתה מוותר על האמצע, אבל בוא נראה אם המסי יעלה, אני מקווה שמסי ימשיך עם אותו הרכב, שזה אומר פיינגול, שבאמת שחקן שאין מה, אני לא יודע איפה סונגרן ייכנס במקומו, אני אומר לך את האמת, אני לא יודע איך סונגרן יחזור, אני ממשיך עם פיינגול, משאיר את סונגרן בצד כרגע. ברור, זה לא ספק בכלל. אז אני מקווה שהוא יעלה עם ההרכב הבא, שזה אומר, קודם כל גם רפאלוב חוזר, אז אני אומר, חוץ מכלהוציא קניסייף, הרכב זה, קניסייף במקומו ייכנס רפאלוב, ואותו הרכב כמו שהיה נגד בני סכנין, ואני חושב שמכבי חיפה חייבת לנצח את המשחק הזה, אין לנו מקום לטעויות כרגע, זה עכשיו. זה באמת, זה פער 3 נקודות, פער שאפשר לצמצם, אסור לחיפה לאבד נקודות ברגע הזה, אנחנו יוצאים גם לסדרה, אני אומר לך עידן, סדרת משחקים מאוד מאוד קשה. גם באר שבע, גם מכבי, באר שבע, גם בין לבין גביע טוטו. מכבי תל אביב, בגביע טוטו, מכבי תל אביב בסמי עופר, הולך להיות בקיצור סדרת משחקים קשה, חיפה חייבת להוציא 3 נקודות במשחק הזה. יהיה מאוד מעניין. תוצאה שלך איתי? אני אלך על 2-0 מכבי חיפה. ההגנה של מכבי חיפה באמת, קודם כל ההגנה הכי טובה בליגה היום, ספגה רק 13 שערים אם אני לא טועה. אני מקווה שההגנה תמשיך, באמת, שימיץ ימשיך, שימיץ המושמץ! אנחנו השמצנו את שימיץ בצורה מטורפת, ואני חייב להגיד, שימיץ נמצא במגמה מצוינת. עכשיו הוא קנברו. אבל מה שאמר דגו, הוא היה פח השפעה, קודם כל הוא עדיין בעיניי הוא פחות טוב לרמה של חיפה עדיין, אבל מצד שני אני אומר, דגו, מה שהוא אמר כנראה במסיבת עיתונאים הוא צדק, שהוא אמר ששימיץ בלם בצד שמאל לא עושה לו טוב, ובאמת ראינו את זה, שהוא משחק בצד שמאל, זה היה גרוע מאוד, שהוא משחק במרכז ההגנה, אתה רואה את שימיץ, באמת נראה אחרת לגמרי, מגיע לכל המשחקים, אף אחד לא יכול לעבור במשחק הגובה, משחק הגובה הוא לוקח כל משחקי הגובה. אני חושב שזה טעות לחשוב ככה על שימיץ, אני חושב שהוא בלם מאוד מאוד בינוני. אני גם חושב שהוא בינוני, אבל הוא מסוגל ביטחון כזה. מי שעושה אותו טוב זה שון גולדברג, שראינו שהוא חזר מהפציעה שלו, פתאום ההגנה שלכם יותר טובה, יותר יציבה, הוא שחקן יציב, שון גולדברג גם הביא לכם, היה אחראי על 3 אליפויות האחרונות שלכם, הוא מאוד יציב בהגנה, וזה מה ששדרג בעצם את שימיץ, שדרג. אני עדיין חושב על אותו דבר, גם מה שחשבתי לפני, הוא לא שחקן, הוא לא פלנימיץ' והוא לא סה. ברור. אוקיי?
אני סוגר את הפינה, שכך שגם סוניאן יחזור, הוא גם יכול להיכנס בתור עמדת הבלם. אוקיי, אני לפי דעתי, התוצאת המשחק שלכם שם ייגמר בתיקו 1-1. אני חושב שמקסים פלקוצ'נקו שחקן בפורמה מאוד טובה, הוא יבוא ממוקד, לדעתי הוא גם זה שיכבוש. אני לא אהבתי את הבלינקו, החלוץ של נתניה, בלינקי, אני לא כל כך אוהב את התפקוד שלו, אני חושב שהוא תוקע את ה... נכון, אני חושב שזה לטנוביץ' הרבה יותר טוב, אני הבנתי שזה לטנוביץ' רוצה לעזוב. אני חושב שיגמר שם תיקו. מכבי נגד הפועל פתח תקווה. משחק בהפועל בפתח תקווה. בפתח תקווה, אגב אני אהיה במושבה ביום ראשון, אני נוסע לשם למושבה. אז ככה, משחק שהוא בעצם על הנייר אמור להיות משחק קל, למרות שאין משחקים קלים בליגת העל, אבל הפרשי הרמות, מכבי איכותית בכל פרמטר המגרש. אני לא רואה לכם מפסידים. תפגוש שם את שחקן העבר כמובן אבריקה. הפועל פתח תקווה אחרי ניצחון מרשים מאוד על מכבי נתניה. מכבי צריכה לעבור, צריכים להגיע ממוקדים, כמו שאיתי אמר, אצלו אסור לאבד נקודות, כבר איבדנו מספיק נקודות, אנחנו יוצאים מהמשבר הזה, אנחנו לא רוצים לחזור אחורה, וזה עוד משחק שצריך להחזיר אותנו לדרך שלנו מתחילת השנה. אני צופה במשחק הזה 3-0 למכבי. ההרכב שאני הייתי עולה בו, הוא לא ההרכב שדומה בכלל למה שהיה בדרבי, אני חושב שזה יחד עם הניצחון בדרבי, היה כישלון מאוד גדול בהרכב ובמערך. לספוג 2 שערים מהפועל, שמע, הם עלו בלי הרכב, הם עלו פצועים, הם עלו אחרי 4-0 שקיבלו מבאר שבע, ולספוג מהם 2 שערים, זה עשה לי לא טוב, אני אומר לך את האמת. זה היה כאילו על קצה הקרחון, לוקאסן וסבורית, אני הייתי עולה, ולא מבין איך אני אומר את זה, כי אני לא הייתי בעדו מההתחלה, אבל לא מאמין שמתן בלטקסה הופך להיות אצלי הבלם הראשון של מכבי. מחמיאס הוא יותר טוב מסבורית. אני הייתי עולה קודם כל עם מסטרפוני, למרות שרוב הדיווחים זה שהוא יעזור. אבל רוצים להריץ את משפטי, אתה צריך להריץ את משפטי. משפטי סלש מסטרפוני, בהגנה הייתי עולה עם בלטקסה ולוקאסן, מצד ימין אבישי כהן, מצד שמאל רוי רביבו סלש זאדה, פחות מעניין כאילו מי יפתח. לא היית רוצה להמשיך עם ה-3-5-2? לא, כי ראית, הוא פתח עם 5-3-2 בשביל לא לספור, הוא ספק 2, ועוד ממי מהפועל תל אביב. לא, כשל. לחזור ל-4-3-3, אני הייתי עולה באגף ימין עם דוידה, אגף שמאל, בונדוסו, קדימה קניקובסקי, בחוד כמובן זהבי, 2 אחוריים פרץ ויוריס, לוקאסן ובלטקסה בלמים, וזה ההרכב שלי למשחק 3-0, אני אומר 2-0 מכבי תל אביב. עכשיו רגע לפני סיום, אנחנו אמנם הפרק שלנו הזה התאחר קצת, אנחנו פספסנו את הפרק של אחרי משחק העונה, ואני חייב לדבר איתך איזה אתה רוצה לדבר על משחק העונה? כמה מילה, אני מתחבא מתחת למחשב, תראה... לא, אנחנו לא מתחבים. מה אתה אומר על משחק העונה, עידן היקר? על הקטישה שעברתם. קודם כל לא עברנו שום קטישה. קטישה. לא עברנו שום קטישה, זה נכון שעליתם טקטית הרבה יותר טוב. טקטית, זה השם היום, טקטית. בוא נגיד ככה, איתי תסכים איתי גם במה שאני אומר. ב10 דקות הראשונות של המשחק, רבע שעה, כל מי שראה את המשחק הזה אמר... חדשנו לכם את הצורה. לא, אני לא מדבר על קטישה. אני אומר, כל מי שראה את המשחק אמר, המשחק הזה היום של חיפה. למה? הגעתם למשחק, מכבי לא הגיעו למשחק. זה ההבדל. אתם עשיתם לחץ גבוה. חיפה ברי. מכבי איבדו המון כדורים. כאילו מכבי הופתעו שהם משחקים, כאילו הם היו אמרו לשחק נגד נס ציונה. איזה מזל שפיירו נפצע. כאילו הם היו בראש שלהם מוכנים לשחק נגד נס ציונה ולא היו מוכנים לחיפה. מה? לא ידעתם שחיפה תלחץ אותנו חזק? לא ידעתם שחיפה חייבת את הניצחון? לא חשבתם? איפה יש לך משהו? כל ההכנה למשחק הזה של רובי אתם באתם יעירים. אתם לא. באתם עם האף למעלה. הכנה של מאמן. חשבתם שהם הולכים לדפוק אותנו כמו שעשיתם בשנים. אגב, גם אוהדי חיפה חשבו שאנחנו הולכים... לא רק אנחנו חשבנו ככה. חשבתם, מכבי חיפה הגיעה למשחק הזה, ופשוט התפוצצה על הדשא, ניצחה אתכם בכל פרמטר. ג'אבר עשה לכם בית ספר לקישור, בית ספר לקישור. אני יכול להגיד לך שהמשחק... הוא גמר את דור פרץ, הוא לא נתן את דור פרץ. מסכים איתך ג'אבר במשחק הירואי, גם עלי מוחמד. כולם היו טוב. אבל זה המשחק, זה המשחק שבעצם סימן את מסאי דגו, כי מאחרי המשחק הזה אמרתי פתאום שמסאי דגו
זה פאביו קפלו. אנחנו לא אמרנו את זה ולא אתם לפני המשחק הזה רציתם את בכר. תקשיב, אני עדיין רוצה את בכר. אז עד היום, רגע, אז עכשיו אומרים לך, תפטר. היום לא מפטר, נשאיר אותו במאמן. לא, אין להשאיר. הוא עכשיו המאמן הראשי שלכם. עכשיו באים אליך, הוא רוצה להשאיר, אבל ברור שזה בכר. עכשיו באים אליך בכר, במקום דגו אתה לוקח? ברור. אני לא מאמין. 8 שנים קדימה. כי אחרי משחק העונה, פתאום כולכם פיארתם את מסאי דגו כאילו הוא פאביו קפלו. לפני המשחק הזה אמרתם שהוא מאמן פח. שהוא לא מתאים. איך אמר אחד מהבכירים בתקשורת הישראלית? מועדון ספורט חיפה גדולה על דגו. זה מה שהוא אמר, ומיד אחרי שבוע פתאום חיפה בדרך לאליפות. זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה. אני מצטער מאוד. אתה לא יכול להגיד לפני שבוע ככה ואחרי שבוע ככה. אתה לא יכול לעשות את זה. אתה יכול לעשות את זה אחרי עוד 4-5 מחזורים. מה יקרה עכשיו אם ביום ראשון מסאי דגו מפסיד לנתניה? אחרי זה מפסיד לבאר שבע, אחרי זה מפסיד למכבי, מה אתם אומרים עליו? אבל תשמע, זה הכדורגל הישראלי, שאתה מצליח, מרממים אותך, אתה עושה משחק שתיים לא טובים, קוברים אותך, וככה זה, ואין מה לעשות, אין מה לעשות, זה רגשות של אוהדים, רגשות של במערכת, ושצריך לתת קרדיט, אז ניתן את הקרדיט. לא צריך לצאת בהצהרות. שהוא לא קפלו, הוא לא אנשלוטי. אז לא צריך לצאת בהצהרות. אנחנו לא יוצאים משום הצהרה, חיפה לא יצא משום הצהרה. אני אומר לך, פתאום כולם מפארים את מסאי דגו. בואו נחכה עוד 10 מחזורים. כי זה הפתעה, זאת הפתעה, מי חשב שמסאי דגו ייתן יכולת, קודם כל תחילת העונה הוא לא היה נראה טוב, ועד לפני שבועיים אני מזכיר לך שהיינו בפור של 10 נקודות, וכבר היינו בים, כן? זה שאתם עכשיו התמוטטתם מתוך 4 משחקים, 3 משחקים לא ניצחתם, הפסדתם 2 תיקואים וניצחון, אז זה החזיר את מכבי חיפה לתמונה שאנחנו עם סדרת רצף של ניצחונות, אז מפה אני חושב שנובע כל העניין של בוא תספר לי, אז בוא אני אשאל אותך שאלה אמיתית, אני שואל אותך, כי אני לא מבין מה ההצלחה. בוא תגיד לי, אתם במקום השני, הודחתם מליגת האלופות, לא עליתם לליגת האלופות, הודחתם מהליגה האירופית. משחק מליגת האלופות, על מה שאתה מדבר. אחרי שאיבדנו, איבדנו את עומר אצילי, איבדנו את הבופאי, איבדנו את תל אביב, איבדנו את בטובנסיקה, איבדנו את ג'וש כהן. הוא איבד את כל הנכסים. אבל אתה מתרץ לי למה לא עליתם. זה שהוא הצליח להגיע לשם. אתה אמרת שמסאי דגו זה הצלחה. אני מנסה להבין איפה ההצלחה. ההצלחה זה לעוף מליגת האלופות, לא להגיע לשם. ההצלחה זה לעוף מליגה האירופית, לא להגיע לשם. מה ההצלחה? ההצלחה להיות מקום שני בליגה? בוא, אני מנסה... לא להגיע לאליפות בכישלון? אני לא מנסה... למה? כל שנה קבוצה ישראלית מגיעה ליגת האלופות? פעם ב-20 שנה... אני שואל בספות... אז על מה אתה מדבר? זה לא כישלון לא להגיע לליגת האלופות. אני לא אמרתי כישלון, אתה אמרת שמסאי דגו הוא הצלחה בינתיים. אתה אומר עכשיו מסאי דגו הוא הצלחה בינתיים. אני שואל אותך במה הוא הצלחה. הצליחה השנה באירופה, אוקיי? בוא תגיד לי, במה הצליחה? בוא נלך. הגיע לפלייאוף ליגת האלופות, היה רחוקה משחק אחד. זה לא הצלחה. לקבוצה שהייתה בעונה שעברה בליגת האלופות, להגיע לפלייאוף זה לא הצלחה, אני מצטער. הליגה הישראלית הזאת, להגיע לפלייאוף ליגת האלופות בעיניי זה הצלחה, הם עברו 4 קבוצות בדרך. הם עברו את סלאבה ברטיסלבה, קבוצת נגרים. הם עברו לפני זה ליטאים, קבוצת דייגים. הם עברו בשלב השלישי את שריף, שזה קבוצת, עזוב, לא נקרא לזה, בינונית למדי. וזהו, נשאלתם מול קבוצה שוויצרית חזקה. יאנג בוי שהוכיחה שאפילו הכוכב האדום של בכר לא יכלה. זה לא משנה, אני סופר הצלחות, אתה אמרת הצלחות, אין לו הצלחות, בוא לא יודע את האמת. בינתיים אינו הצלחה. הגיע לשלב הבתים בליגה האירופית, זאת הצלחה. זה לא הצלחה, כי הוא נשר, הוא לא הגיע, זה לא שנשר. הוא לא התמודד להגיע לליגה האירופית. לא. מכבי חיפה הגיע. הוא הגיע לליגה האירופית, כמו שהוא הגיע עכשיו, לקונפרנס ליג מנשירה מהליגה האירופית. מה זה אומר? אתם עפתם מהמפעל, גם מליגת האלופות, גם מהליגה האירופית, ועכשיו אתם בקונפרנס ליג הולכים לעוף מול גנט. מתי הקבוצה האחרונה שהגיעה לשלב בתים בליגה האירופית, תזכיר לי? מה? שלב בתים בליגה האירופית, לא קונפרנס ליג. אתה יודע ממתי? מאז שנפתח הקונפרנס ליג, אוקיי? לא היה קבוצה שהגיעה לשלב. רק בעונה שעברה נפתח הקונפרנס ליג. אני אומר לך עובדות. מאז שנפתחה הליגה האירופית, הקונפרנס ליג, מה שנפתח, לא הייתה קבוצה ישראלית שהגיעה לשלב בתים בליגה האירופית. הליגה האירופית, לא הקונפרנס. הקונפרנס ליג התחיל רק בעונה שעברה. לא נכון. כן נכון. 3 שנים, 4 שנים. עונה שעברה התחיל הקונפרנס ליג, תבדוק את זה. חבר'ה. אז ליגה אירופית, מכבי היו ב6 ליגות אירופיות, וגם, הם הגיעו גם ל-32. אנחנו לא עושים תחרות. אנחנו לא עושים תחרות. אנחנו רק מסאי דגו מבחינתי עד עכשיו, שאתם רואים הצלחה, אני לא רואה שום הצלחה, ואתם תראו גם שתותחו נגד גן.
הלאה. טוב, זה בגדול, אני חושב שהגענו לסיום התוכנית. עוד פרק הסתיים, תגיבו לנו פה בתגובות, תעשו לייקים, שיתופים. לעקוב אחרינו בטיקטוק, חברים, אנחנו נוסיף קישור בדף. היה שוב, היה כיף גדול להיות איתך איתי. היה כיף מאוד, אוהבים אותך חברים. פרק הבא יהיה מעניין, יהיה פרק על שיתוף.